טוב, ריבה יקרה, אז אחרי 3 שנים משותפות, שבהם עברנו כל כך הרבה ביחד, קשה להאמין שהרגע הזה הגיע. טוב, אז עוד לא הספקת להכיר אותנו, ואת כל השמות שלנו, וגם מצאנו את עצמנו בתוך תקופה שלא דומה לשום דבר אחר. מלחמה, למידה דרך הזום, אזעקות, מבצעים, וחוסר ודאות, והמון אתגרים. לאורך כל התקופה הזאת, היית שם בשבילנו יציבה דואגת ומאמינה. קשה לסכם במילים את כל מה שנתת לנו במהלך השנים האלה. היית הרבה יותר ממחנכת. היית אוזן קשבת כשהיינו צריכים לפרוק, כתף תומכת ברגעים פחות טובים, ומישהי שתמיד ידע לראות את הטוב שבנו, גם כשאנחנו עצמנו התקשינו לראות אותו. ידעת לשמוח איתנו בהצלחות, לעודד אותנו בכישלונות וללוות אותנו ברגעים המשמעותיים של תקופת התיכון. תודה על הסבלנות האינסופית, על ההשקעה, על הדאגה ועל האכפתיות שהרגשנו בכל יום מחדש. תודה על שיעורי החינוך, שגם כשלא תמיד הספקת להעביר את כל מה שתכננת לשיעור, תמיד יצאנו מהם עם משהו חשוב לקחת איתנו. תודה על השיחות, על ההקשבה, על העצות ועל זה שתמיד היה לך אכפת מה קורה איתנו, גם מעבר לציונים וללימודים. תודה גם על זה שהחדר שלך תמיד היה פתוח בשבילנו. לא רק שקרה משהו חשוב כשהייתה בעיה, אלא גם ברגעים הכי פשוטים של היום. תמיד ידענו שאפשר להיכנס, לשבת, לדבר, להתייעץ, או סתם פשוט לחפור לך. על כל מיני דברים שקרו לנו, על השבוע שעבר עלינו, על לחץ ממבחנים או על כל דבר אחר. גם בימים עמוסים, כשהיו לך מיליון דברים לעשות, תמיד מצאת זמן להקשיב. החדר שלך היה הרבה יותר מחדר של מחנכת, והיה מקום בטוח שאפשר לעצור בו לרגע, לפרוק, לצחוק, להתייעץ ולקבל תחושה שמישהו באמת רואה אותך ואכפת לו ממך. אז תודה שלימדת אותנו על אחריות, התמדה, כבוד, קבלת האחר, ובעיקר להאמין בעצמנו וביכולות שלנו. וזה דברים שילוו אותנו באמת הרבה אחרי. אוקיי, ואי אפשר שלא להזכיר את המשפט שכל כך מזוהה איתך, אני מורה בתיכון, לא ביסודי. לאורך השנים דאגת להזכיר לנו אותו לא מעט פעמים, בדרך כלל אחרי שעשינו משהו שהוכיח לך שאנחנו עדיין יודעים להתנהג במחנים. למרות כל הניסיונות שלך לשכנע אותנו שאנחנו כבר בוגרים, נראה שלא תמיד הצלחנו להוכיח את זה. ובכל זאת, גם ברגעים שבהם היינו ילדותיים, רועשים, עקשנים, או פשוט בלתי אפשריים, תמיד המשכת להכיל אותנו, להקשיב וללוות אותנו בסבלנות שאין לכל אחד אחר. היום אנחנו מסיימים פרק משמעותי בחיים ויוצאים לדרך חדשה. כל אחד מאיתנו ימשיך למסלול אחר, אבל כולנו ניקח את אותו חלק מהדברים שלימדת אותנו לאורך כל הדרך הזאת. הזיכרונות, השיעורים, הערכים והחוויות שצברנו ביחד, שילוו אותנו עוד שנים רבות. אנחנו רוצים להודות לך על 3 שנים שבהן היית הרבה יותר ממחנכת עבורנו. תודה שהאמנת בנו, גם ברגעים שאנחנו לא האמנו בעצמנו. תודה שלא ויתרת עלינו, גם כשהקשינו. תודה שדאגת לנו, הקשבת לנו, תמכת בנו, וצעדת איתנו לאורך כל הדרך. מאחלים לך המון הצלחה, אושר בריאות וסיפוק בהמשך הדרך, שתמשיכי להשפיע, לחנך ולגעת בלבבות של כל התלמידים שלך, כמו שרק את יודעת לעשות.